שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, בתוכנית האקטואלית שלנו, ותכף תשמעו איזו אקטואליה מדהימה ומפתיעה תעלה כאן. אורחנו, חבר וידיד, מורה ורב, מה עוד מספיק הרב אורי שרקי, שלום לך הרב אורי שרקי, אלן. שלום ידידי היקר. ואני אשאל אותך תכף למה אתה שזוף, אבל לפני כן כמה חובות קטנות. אחת, אתם מוזמנים וגם אתה להיות חברים שלנו בטלגרם, ואנחנו מאוד מאוד נודה לכם על כך, יהיו מנויים אם כן. ועכשיו לדבר שאני כל כך אוהב, פרסומת אחת וחוזרים. סמינר מטייל בסוכות עם ערוץ טוב במלון קלאב רמון שבמצפה רמון, המלון כשר למהדרין. הסמינר איתי אלעזר שטורם ומיטב המרצים, הרב שמואל אליהו, האלוף גרשון הכהן, האלוף עוזי דיין ותת אלוף ראש מועצת עומר פיני בדש ועוד רבים וטובים. פנסיון מלא, סיורים נפלאים ומודרכים במדבר ופעילות מרתקת סביב השעון. לפרטים נוספים והרשמה לחצו כאן מתחת לנגן. זהו, זה שלום לך שוב, הרב אורי שרקי. עכשיו אתה מבין למה אני אוהב את הפרסומת הזו. ודבר ראשון, אני רוצה, אגב, זה שאתה קוש שזוף, אז אני גם אגלה את הסוד, כי היית בהודו, ומה עשית, אמרנו אקטואליה, ומה בדיוק עשית בהודו? מה חיפשת בהודו? תראה, מצאתי מה שלא חשבתי שאני אמצא, זה חום מזעזע. תל אביב זה קרח לעומת זה. ופגשתי אנשים נפלאים, כלומר 15 קהילות שביחד הם מהווים 1,000 אנשים ונשים מקהילות של בני נוח. הם מכנים את עצמם בני אפרים. הם לא יהודים. הם רוצים לקיים 7 מצוות בני נוח. הם רצו לעבור בפני בית דין קבלת 7 מצוות בני נוח. והתקבלנו בכבוד מלאכים, וזה פורסם בטלוויזיה שם ובעיתונות שם. בקיצור, משהו, חוויה מיוחדת במינה. בכלל, בשבילי הודו הייתה, בעצם יבשת בלתי נודעת, יש תרבות, זה עולם אחר לגמרי מהעולם שלנו. לא הייתי רוצה לומר שזה עולם שלישי, זה הרבה פחות מזה, זה עולם רביעי כבר. כלומר, העניות שם והעליבות של החיים מאוד בולטת, לעומת כל המקדשים שאתה רואה בערך כל 4 בתים, איזה מקדשון, אבל זה מאוד מעניין, כלומר, זה עולם תרבותי מלא מידות טובות. אתה רואה שם תנועה בכבישים שכל ישראלי היה כבר מתחיל להתעצבן או להתאבד, ושם הכל בנחת, נא, תעבור לפניי, אני עובר לפניך, הכל בסדר. אורי, שמע, שתי הערות ואחר כך אני רוצה לחזור למה עשית שם בתחום הזה של מצוות בני נוח. אחת, הייתי בעבר בסיור עומק ארוך מאוד, כמעט חודשיים ביפן, וחייתי בתוך חברה פגנית, כשלקחו אותי למקדשים בלית קסים, ואל תשען מה, ואני מוכרח להגיד שהיהודון שבי הרגיש איזשהו כל הזמן ניכור, ואני שואל את עצמי, אם אתה צוחק ומחייך, אז כנראה לא חשת בניכור מול המציאות הפגנית הזו שם? תראה, אני רוצה לקחת שתי דברים. א', שהודו היא מדינה רוחנית מאוד. הרבה יותר מיפן. כלומר, זה לא רק פגניות, יש שם צימאון מטאפיזי אמיתי. עכשיו, הוא בא לידי ביטוי, כמובן בצורה פגנית, אבל זה, הייתי אומר, משני לעומת הצימאון של האנשים. ב', אני אקרא למה אני חייכתי, אני נכנסתי לחנות של תרח שם. נכנסתי לאחת החנויות, שם מוכרים לך כמה אלים שאתה רוצה, וכמה מזבחות שאתה רוצה, ונכנסתי עם כמה מלווים מבני נוח, שהם אמרו לי, איך אני נכנס לחנות כזאת? הם הרגישו נכון. כל כך רע מהמקום הזה. כלומר, הם בעלי רגישות אנטי-פגנית הרבה יותר גבוהה ממני. וזה בגלל הרקע שמנו הם באים. כלומר, הם מרגישים שהם עושים משהו. עכשיו, הייתי צריך להסביר להם גם שהפעילות שלהם, הקבלת 7 מצוות וכדומה, הדבר הזה גם זה זכות לאבותיהם ואבות אבותיהם שהיו עובדי עבודה זרה, אבל בסופו של דבר זה כמו 10 דורות מנוח ועד אברהם, ואברהם מקבל שכר כולם, כלומר הוא נותן גם שכר לכולם, והם היו מאוד מרוצים מזה. שלא לדבר על זה שדיברתי בשפחו של מהטמה גנדי, שאני באמת מעריץ אותו מאז ילדותי, והדבר הזה באמת נגע לליבם. אמרתי שגנדי הוא אדם שלימד את האדם מהי חירות אמיתית, ורק שהוא לא ידע שהחירות האמיתית היא חירות מעבודה זרה. וואו, שמע, אמר לי פעם שכנך המנוח, חבר ואיש שהוכרתי ביותר ביותר, שלום רוזנברג, הפרופסור שלום רוזנברג המנוח, די שכנך, אמר לי,
כך. כשאני חושב על התרבות ההודית, הוא אמר את זה אז לנוכח כל הישראלים הצעירים שאז החלו את המסעות שלהם ככה. זאת אומרת, אני רוצה להגדיר את ההבדל בינינו לבינם. אצלם יש תרבות של נינוחות, עם הרבה מילים שחלקם גם כן יש להם מימד תיאולוגי נקרא לזה, ואילו התרבות היהודית שלי ושלך אל עזר ושל אורי שרקי, שאז אני לא הכרתי אותך, אז הוא לא אמר אורי שרקי, זה תרבות של אישקת, תרבות של סקרנות. אנחנו לא אוהבים נירוונה, הנה המילה, כזה מין, אנחנו כל הזמן תרבות שיוצרת אישקת. תגובתך. זה ממש כך. תראה, זה תרבות מערבית בעיקרה, והייתי אומר שזה ההבחנה בין האידיאליזציה של הקביעות, של הנצח, לבין האידיאליזציה של התנועה, של הפרוגרס. זה בעצם ההבחנה הבסיסית, האינטואיציה המבדילה בין מזרח לבין מערב. ואתה רואה במזרח, באמת, אומרים, בשביל מה לשנות את העולם? מי אמר שהעולם שאתה אליו רוצה להגיע יותר נכון, טוב מהעולם? נכון. ממנו אתה בא. כן. אז היא אומר, הנטייה המערבית היא ביסודה משיחית, היא מאמינה שיש אפשרות לעשות עולם יותר טוב. ואם תשים לב, היהודי מתחבר ליום השבת. יום השבת זה יום של מנוחה, אבל הוא בא אחרי עמל. כלומר, מתוקה שנת העובד. יש אדם שלא עושה כלום, בגלל שהוא מעולם לא עשה כלום. יש מי שנח בגלל שהוא זכה למנוחה, ואני חושב שזה החוויה של היהודי. אז כך שהייתי אומר שאנחנו סינתזה מאוד מוצלחת של המזרח ושל המערב כאחד. הוספת לי, אורי, נדבך נפלא על השבת המופלאה, בעיניי הפלא הגדול ביותר שהיהודים שמו על השולחן העולמי, ופעם, לא עכשיו, כי זמננו קלה, אני אספר לך מה שלום רוזנברג אמר לי בעניין הזה, ואתה הוספת עוד נדבך. היות ואנחנו עמלים כל השבוע, אמרנו אי שקט, אז הרווחנו בדין ובצדק וביושר את השבת. אורי, נפלא. שמע, אני רוצה לסיים את הפרקון הזה בשיחתנו, אז תגיד לי מה עשית שם. אתה, להגיד גיירת זה שטויות, זה לא גיור. אבל, זאת אומרת, איך אתה מגדיר את זה? הבאת אותם תחת כנפי השכינה באמצעות בית דין ומה? מה? אני טבעתי מונח חדש, קראתי לזה קיבול. כמו שיש גיור, יש קיבול. קיבול שזה קבלת שבע מצוות. עכשיו תדע לך שהאירוע הזה הוא מבחינתם משמעותי ביותר. הם מתרגשים, הם מתלבשים בבגדים הכי יפים שיש להם. והבגדים ההודיים הם בגדים ססקוניים. אתה צריך לראות מה זה שאדם לובש חליפה בכל מיני צבעים, אבל הוא גם יחף. בגלל שלא נכנסים לבית בנעליים. והם מברכים ברכת שהחיינו, והם, אתה יודע מה? הם מתפללים. בסיבור שאני כתבתי בשבילם, הם פעלילים שחרית מנחה ערבית. באיזו שפה? אורי, באיזו שפה? בשתי שפות, קצת בעברית, קצת בתלוגו. תלוגו זה שפה שמדברים אותה רק 60 מיליון אנשים. נו, זניח בהודו, נכון? והם לומדים גם את ספר ההלכות. אגב, אחד הדברים שמאוד מעניין שקרה להם, זה השדרוג של מעמד האישה. בזכות המגע שלהם מהיהדות. הרי הודו היא חברה מאוד פטריארכלית, קדומה, שבה אין לאנשים מה לומר, ופתאום הם גילו שדרך הדבקות שלהם בתורת ישראל, אז יש שיח בין איש לאשתו, הדבר הזה הוא מדהים מבחינתם. הם פתחו אפילו מדרשה, נקראת מדרשת רחל, ללימוד נשים, ליד גם ישיבה, שקראו לה ישיבת בית יוסף ללימוד הגברים. זה מאוד מעניין הדבר הזה. כן, אתה רואה בכלל עולם של של צניעות קודם כל, יש צניעות. אני אגיד לך, ברחוב פגשתי אדם ששאל אותי, אתה מאיזה מדינה? אמרתי, ישראל. רגע, אז אתה נוצרי או מוסלמי? כן. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.